מאמר דלת עולמות, אנחנו בשיעור מספר 5. מעשה המצוות. אנחנו למדנו שחלק אחד מנברי העולם, העולם הזה נמצא בחושך בלי שם. מה זה בלי שם? יודעים פועלים רק מצד הגוף, ואינם פועלים מצד המחשבה, או שהפוך. אנחנו צריכים לדעת שלא אפשרי לפעול רק צד אחד מהם, אי אפשר להשיג את הנשוא בלי הנושא, והשם המלא צריך להיות גם מבחינת משפיע וגם מבחינת מקבל. יש כאלה שחושבים שהשם הוא רק מקבל. דענו השם, הרצון שאיתו משתמשים, הוא רק בבחינת מקבל. ועל כן אינם יכולים לתפוס שום דבר, מכיוון שכאשר משתמשים רק עם המקבל, אז הוא נהיה בבחינת נרגן מפריד אלוף, והוא מפריד את אלופו של עולם, מפריד את קוץ הדלת המחוברת לגימל, שעושה את האחד לאחר, ומקבל בבחינת אלוהים אחרים, ומפריד את אלופו של עולם, בוודאי שאם אין את אלופו של עולם, אז אין אפשרות להשיג שום דבר. האיחוד, כפי שאמר, צריך לבוא במחשבת העובד בבחינת יראה שלמה כלפי הבורא יתברך, ואלמלא אדם, אם האדם לא יסכים לעשות יגיעה, שיהיה על האטמן, דהיינו האפשרות, הרצון שלו לוותר על עצמו ולהתבטל לעליון מבחינת יראה, אז הוא לא יוכל באמת להיות בהשגה אמיתית כלפי הבורא יתברך. כאשר האדם מעלה מן ומוכן להתבטל כלפי מחשבת הבורא יתברך, כלפי מידת ההשפעה, הוא לא תמיד רואה את התמורה ולא רואה שמשיג משהו מזה. אבל צריך לפעול את הדבר עד שתוכרע הקו, עד שתתמלא השאה, ואז העובד הזה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא, וכמו שהקדוש ברוך הוא בורא עולמות, גם הוא הופך להיות שותף לבריאת העולמות, והופך להיות אפוא כבורא עולמות. מעשה המצוות. והגם שבאמת הכל במחשבה התבררו, כי במחשבה עושים את עבודת היראה, בהתבטלות גדולה וקניית אמונה, שלמדנו שבגוף עושים את עבודת ההתגברות ובמחשבה עושים את עבודת היראה. מכל מקום צריך גם כן להתעוררות המעשה של התחתון בפועל ממש. כי כל דבר צריך להתפשט עד עולם העשייה ממש. דהיינו עד נקודת הפירוט המקסימלי. שזהו גילוי האמיתי. ואם אני אומר שחלק ממני לא צריך לעבוד את השם, חלק ממני הוא בשביל עצמי, משהו פה מנותק מהבורא והופך להיות קליפה גמורה בבחינת חושך ומוות. לכן אם אדם רוצה להגיע לקדושה, הוא צריך להיות הקדושה וגילוי מלכותו יתפשט עד לעשייה. ויכירו כולם למגדולם ועד קטנם, שהשם הוא האלוקים בשמיים ממעל ולארץ מתחת אין עוד. ולכן לתכלית הסגולה היא לעורר על כל דבר ייחוד השם. מה זה על כל דבר? על כל דבר שאני עושה אני אגיד לשם ייחוד קודשא בריך הוא. ככה צריך לחיות. שיוויתי הוויה לנגדי תמיד, אבל לא תמיד אפשר. אבל איפה שאי אפשר שאני לא יחשוב שזה מותר. וזה סוד מעשה המצוות. שמעשה, דווקא מעשה המצוות, הוא להביא את הקדושה עד הנקודה התחתונה ביותר שקיימת. ואם אנחנו רוצים ללכת בצורה אמיתית, אז צריכים לדעת שכל מעשה ומעשה שלנו צריך להפוך להיות מצווה. עד כדי שעכשיו יכול להיות לנו ברור למה לכאורה מעניין את הקדוש ברוך הוא אפילו איך אנחנו סורכים את הנעליים שלנו.
עד כדי שכמו שאומר בעל התניא, אפילו כל דבר שאתה קושר, תקשור קודם את השמאל. כל דבר שאתה מתחיל, תתחיל בימין. אבל קשירה, כל דבר בשמאל. כמובן שמצד הלכה, הנעל שמאל אתה צריך לקשור קודם, אבל מה אכפת לו לקדוש ברוך הוא, איזה נעל אני קושר קודם, במה הוא מתעסק? אלא רוצה להוריד את הקדושה לכל מעשה ומעשה. לא המעשה מעניין, אלא שאתה יכול לייחד את השם יתברך בכל מעשה ומעשה. משמע שלא להיות כמו אותם פילוסופים שאומרים, הכל בלב, מה זה משנה מה אני עושה? העיקר שאני טוב בלב. העיקר שהאדם טוב בליבו. זה שקר. כי אם לא אכפת לך המעשה, מה אכפת לך לעשות את המעשים שנכונים על פי הכוונות? אבל פה יש מעבר לזה. אומרים, מעשים אתה ממילא עושה, כי אתה בעולם הזה. מדוע שלא תשתמש במעשה כדי לייחד את שמו יתברך? היות לא מעשה מרגש אותך, היות לא מעשה משפיע על נפשך, כי אחרת לא היית עושה, לא היית מזיז אצבע קטנה כדי לעשות מעשה. אלמלא זה היה נוגע לך במשהו נפשי. ואם זה נוגע לך במשהו נפשי, מדוע לא תנצל את המעשה למשהו הנפשי הנעלה ביותר? שהוא יראת השם, שהוא אחדות עם השם, ואז גם יוכל להתפשט האור ללבך. וכדי לעשות זאת, לדעת שאתה לא עושה רק לעצמך, אין דרך אחרת, אלא שיהיה לך משהו שמכריח אותך לדבר. מכיוון שההרגש לא תמיד פועל באדם, ועל כן הוא צריך משהו שיכריח אותו כדי לקיים את אותה העניין. וכפי שראינו, כאשר האדם אוהב, כאשר האדם מרוגש, כאשר האדם מגיע לאיזה שם התרגשויות, אפילו תוך כדי שהוא, הוא מבטיח לעצמו או בטוח בעצמו שעכשיו הוא עושה את הדבר. שהוא יפעל את הדבר והוא יחיה אותו לעולמי עד. ולכך צריך ברית. למה נועדה הברית? הרי אם ממילא אני אוהב, אז אני אעשה. אומר לו. ודאי שהמעשה שוחק ומסתיר את הנקודה הפנימית. ודאי שהתפיסה שלנו היא מהחיצון לפנים. ואם החיצון עצמו הוא רחוק מנקודת ההרגשה הפנימית, אז אני צריך ברית. ועל כן בא ומספר לנו בעל הסולם, אילו בריתות צריך. אילו בריתות צריך ומה הסדר בהם, כדי שנדע שאם אנחנו רוצים להגיע לאחדותו יתברך, להגיע להשגה אמיתית, שכפי שדיברנו, שהשגה בעולמות העליונים באה תמיד מהחוץ לפנים, אבל צריך את הנקודה הפנימית, והשגה שלמה יכולה להיות רק כאשר אני תופס את הצורה, אבל צורה לא יכולה להתאפס בלי חומר. והאור ניתן רק בצורה. ואני תופס את הצורה דרך החומר, אני תופס את הצורה דרך החומר, וריבוי הצורות נותן לי את ריבוי הפרטים, שדרכם אני מקבל את מילוי האורות שלי. ואני לא יכול גם לתפוס את האור באופן כללי, אלא אני תופס את הכלל דרך פרטים. וגם אם אני רוצה לתפוס את הלבן באופן כללי, אני תופס אותו דרך פרטיו. ואני צריך צורות, צורות. ומה שיוצר לי את הצורות זה החומרים. ואם הייתי רואה חומר אחד, רק כתם שחור על הדף, לא הייתי מבין כלום. אבל הרבה צורות שיוצרים לי האותיות, שהצורות זה החוכמה היוצאת מתוך אותם אותיות, מתוך אותם מילים, אותם משפטים, זו החוכמה שאותה אנחנו רוצים להשיג. שהיא נמצאת בתוך הצורה שאני קלטתי, המתבונן מהחומרים. ולמדנו